לפני כמה שבועות שודר פה השיר הילדים הללו, מבוסס על המתכתב עם הנרות הללו של חנוכה, ומאז אפשר לומר שרוב מה שאני עושה זה לעבוד, לישון, ובין לבין לענות למיילים של מאזינים שמבקשים את השיר הזה. שיר על חינוך ילדים, על הקושי, על האתגר שבזה, וכתב אותו בחור בשם חנן בן ארי, שהוא גם מורה ומדריך של בני נוער, ובאמת יצא לו איזה המנון להורה המתמודד, וכשכתבתי לו מייל על כך שעוד ועוד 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 מאזינים מבקשים את השיר שלו, הוא כתב לי בחזרה שהוא מעלה מופע, עכשיו עם הרבה שירים, לא רק עם שיר אחד כזה, ועם קטעי דיבור וסיפור ביניהם, וקוראים למופע הזה מתבגרים. מופע מוזיקלי שמדבר על הפער בין הורים לילדים המתבגרים, וכטעימה הוא שלח לי שיר וסיפור. לשיר קוראים אחים, עוד מעט נשמע אותו, עוד מעט אתם תבקשו אותו באימייל, אבל יש חתיכת הקדמה לפניו, וכך כותב חנן בן ארי על עצמו. הפרטים לא שמורים במערכת, הנה הם לפניכם. כשנריה, אחי הגדול, היה בן 15, הוא הוריד את הכיפה. זה לא כמו היום, שלכל בית דתי-לאומי יש לפחות דתל"ש אחד להתפאר בו. דתל"ש זה ראשי תיבות דתי לשעבר בשפת המגזר, אז זה לא כמו היום. הוא אומר בהומור כאוב, אני מניח, גם מיד נבין את זה בהמשך, שלכל בית דתי-לאומי יש לפחות מינימום דתל"ש אחד. אפשר לומר שאחי היה הדתל"ש הראשון ביישוב שלנו, בקרני שומרון. ובואו נגיד שהוא עשה את זה בסטייל, הוא מרד עד הסוף, עם כל התסרוקות, העגילים, הסיגריות, הכללות. להורים שלי לא היה אז עם מי להתייעץ ולשתף. אף אחד מהיישוב לא דיבר איתם על זה. ומאחורי אגב, כולם האשימו את ראש המועצה הדתית ואת הגננת, אשת החינוך, בחינוך הכושל. אח שלי רצה שההורים יקבלו אותו איכשהו, שישלחו אותו לבית ספר חילוני לאומנויות, ייתנו לו לחיות בבית כחילוני לכל דבר, אבל ההורים שלי לא התכוונו לוותר כל כך מהר, והם הציבו לו גבולות מאוד ברורים. אז הוא פשוט ברח מהבית. במשך חודשים לא ידענו איפה הוא. רק מדי פעם שמענו שמועות מחברים שלו שהוא מסתובב ליד הכנרת, אחר כך שמענו שהוא בירושלים. תחשבו על זה, ילד בן 15 שאתם מכירים, מסתובב לבד, בלי כסף ובלי בגדים במשך חודשים. היו אז הרבה עצבנות ופחד בבית. ההורים שלי פחדו שאנחנו, שלושת הילדים הקטנים שנשארו בבית, נלך בעקבותיו. שמעתי בלי סוף את המשפט, אתה רוצה להיות כמו אחיך? אני הייתי ילד בן 8 כשכל זה התחיל, ובאמת הרצתי אותו. הוא היה האח הגדול והאהוב שלי. לא בדיוק הבנתי מה קרה לו ולמה הוא עזב את הבית. הדבר היחיד שהבנתי זה שהוא עזב אותי, שהוא לא נמצא בבית. הייתי קרוע בין ההורים לבינו. ניסיתי כל הזמן לסנגר עליו, ומצד שני הבנתי את ההורים. אהבתי אותו אהבת אמת, ומצד שני הבנתי שהוא באמת מחלל את כל מה שיקר וקדוש לי. עם השנים הוא התבגר ונרגע, וההורים קצת התבשלו, והקרע התחיל להתאחות. לא בבת אחת, בהתחלה הוא חזר לבית לתקופות קצרות, ופתאום עזב. אחר כך הוא היה מגיע לשבתות, אבל גם אז עוד היה מתח באוויר. אני זוכר המון שבתות שהוא הבטיח לי שהוא יגיע, ואמא שלי כבר הכינה לו צלחת על השולחן, אבל ברגע האחרון הוא פשוט לא הגיע. הייתי מחכה לו עד דקה לפני שבת, הוא מתפלל בבית הכנסת בקבלת שבת, שהוא יהיה בבית כשאני אחזור, אבל הוא לא הגיע. אני זוכר אפילו פעם אחת שארגנו לו מסיבת יום הולדת, בשבת חנוכה, תלינו בלונים, אמא הכינה לו עוגה, אבל גם אז הוא הבריז. עדיין היו לו משקעים. אבל הזמן עשה את שלו, כאמור, ועם השנים הוא וההורים שלי חזרו להיות בקשר מדהים. היום הוא ראש ישיבה לחוזרים בתשובה בתל אביב, לא סתם, הוא עדיין לא דתי. הוא גר בתל אביב, עוסק באומנות, מצייר נפלא, מפסל בעץ ומגיע להורים שלי כל הזמן. לא מזמן הוא הציע שנכתוב ביחד ספר על כל התקופה ההיא. בפועל לא זכרתי מספיק זיכרונות וספר זה גדול עליי, אז הצעתי לו שנכתוב שיר, דואט. שיר שיכול להכיל בתוכו תקופות שלמות בשורה אחת, ובעיקר הוא מבטא תחושות ורגשות. כתבתי בית אחד, שלחתי לו במייל, הוא החזיר לי בית, ואז כתבנו את הפזמון ביחד. ממש שיר שהוא דואט, שגם נכתב בדואט. מה שאתם הולכים לשמוע עכשיו, זאת התוצאה, אחים. פותח בי שער, סוגר את הפער, בתוך סבך היער נזכר.